Ja, fajne, Leo! הגיבור האמיתי אולי של הערב עם הירך הפגומה. תראה להם, תראה להם. מה, התרופה? אני צריך מלא אור פה על זה. מה שבאמת פגום זה העין. באמת, בלהיט על זמני, אין מה להגיד, מדובר בלהיט על זמני, גיבור צבא הגנה. Thank you.
רובן רול הלילה, תכנס לפה עם שערות של אליות. בתנאה שהשער הבא בשבילנו.